בנים! זה מוכח מדעית, אתה יודע. אור, די, אתה תמים, אתה ילד. אתה לא יודע שכל מה שלימדו אותך בבית ספר היסודי זה שקרים של המדיה והתשקורת? בוא אני אלמד אותך את האמת. גלובל וורמינג היא המצאה של ביבי. חיסונים הופכים ילדים לליזרד פיפול. אנחנו מנצלים רק 100% מהמוח. כל מקארתי מת מוחלף על ידי גורילה. 60% מהחמצן שאנחנו נושמים עשוי ממלח. רק כדור הארץ היא בכלל ריבוע. כל הכיסאות בעולם עשויים ממסטיק. 80% מהמזון שאנחנו אוכלים עשוי מפלסטיק. ראש הממשלה שצינו ארמדילו. תנירו בכלל כפיל של מאסטר ספלינטר. כל רמת גן הם למעשה הקאסט של סייפל. כל לי מוזיקלי בעולם יש סאונד של פאנצ'ו. 20% מכדור הארץ עשוי מלגו. כל מי שקוראים לו דרור הוא נאו-נאצי. חניות נכים הם פסג'ווי להוגוורטס. רוב אוכלוסיית יפן הם צ'רלי צ'פלין. 11 לספטמבר זו קונספירציה. היחיד על הירח היא סתם קונספירציה. צבעים ירוק וכחול הם קונספירציה. קונספט שריעה וכלליות הוא קונספירציה.